ומשחר לידתו, בטרם נודע שמו, נהג להאזין גם בעל כורחו לנעימותיה ומחרוזותיה של סבתא שרה אמו. ומאז צמח הכישרון, עבר גיבוש ללהקת פיקוד צפון. וכך ברבות השנים כולם ידעו שהוא ולא אחר, הטנור הגדול מכולם, בועז החשמלטור המזמר. לחגיגות ה-60 לבועז אנו מעלים, שירים הידועים במשפחה הוא כבר דורות רבים. ואם מילה, פסקה או בית שלם לו כמו במקור, המנגינה היא שקובעת, את זה צריך לזכור. השיר הפותח נכתב והולחן לראשונה על מרפסת לא מטויחת בעיצומו של שיפוץ מקלחת. לימים הפך להמנון מוביל מהפכות מתוניס דרך מצרים ועד הנסיכויות. קבלו את האחים בשיר אני לא שנדול. אני לא שנדול ואני לא בלבול, אני לא שנדול ואני כשנדול. אני לא שנדול ואני כבלבול, ואני לא שנדול ואני כבלבול, אני לא שנדול, אני לא בלבול, אני לא שנדול, אני לא שנדול, אני לא שנדול, אני לא שנדול. עוד הרבה לפני שומרי משקל וקבוצות התמיכה למיניהן, גדולתה של משפחת מדמוני הייתה בלסייע ולפרגן. אז כולם ביחד! בועז השמן, בבטן יש לו בן, איך קוראים לבן? בועז השמן, ובועז השמן, בבטן יש לו בן, איך קוראים לבן? בועז השמן, ועוד הפעם, כל רגע עם בועז גורם לנו לתהות על המושג שנקרא רצינות, משום שעם בועז המונח מאבד מערכו, והוא הופך ללא רציני בכלל. כשהמצב בליגה נראה על הבנים, רואים איך הלב של הנעל נשבר לו לרסיסים. אז לכבוד האירוע ניסינו לחשוב, וכתבנו בלדה על הדוד הטוב. לחיים חברים, לחיים, כל הכבוד. מעשה בדוד אחד שהיה כה מיוחד, הוא לשיר מאוד אהב ולא בדיוק מה שנכתב, את המילים הוא מחרבש ומזיוף הוא לא חושש, ולרקוד הוא גם יודע אם התחת מתנועע, הוא חשמלטור מקצוען, חושף תמיד חריץ ישבן, הדוד שלנו לא נוחר, זה בטח מישהו אחר, אז מי הדוד המדובר שלכבודו השיר הוא שר? זה בועז! בועז, כל הכבוד! בועז, בועז, בועז! מזל טוב לבועז, מזל טוב! מזל טוב לחיים, לחיים, לחיים.